יום שישי והצוות חופר כבר יומיים, פתאום יש הודעה, לא מבין, היא בסניף בקושי חודשיים. נריה התארסה, וואי איך תוך שנייה רק נכנסתי להדרכה. אני לא מבין כבר כלום, מרגיש מעוקר שידוך, מאיפה זה הגיע? נריה קורונרית אבולעפיה, כל שבוע זה רק סניף ישבצים וקצת בית, כולם זרוקים כאן על שפות ואת עוברת כמו בשיר, אחרי פגישה עם ויר על קרוסל הבית, מאחלים לך הצלחה, אושר והרבה ברכה, שתזכו לרוב שמחה. כן, לכולם זו חתונה של נריה, השמיים נסגרו, האורחים לא איחרו, כאמור פותח את ידיך ומשביע, עד כאן צוות הדרכה מרכז שפירא. חמישי, השעה היא כבר 1:45, השמש עולה עוד מעט, מתפלל שהשבץ ייגמר כבר מהר. כן, ככה את נריה קומונרית לדוגמה, יוזמת מרימה, יש פיצית אדירה, נתת את כל הנשמה, תודה על השנה. נריה קומונרית אבולעפיה, כל שבוע זה רק סניף ישבצים וקצת בית, כולם זרוקים כאן על שפות ואת אומרת כמו בשיר, אחרי פגישה עם ויר הקרוסל המהיר, מאחלים לך הצלחה, אושר והרבה ברכה, שתזכו לרוב שמחה. כל שבוע זה רק סניף ישבצים וקצת בית, כולם זרוקים כאן נריה קומונרית אבולעפיה, כל שבוע זה רק סניף ישבצים וקצת בית, כולם זרוקים כאן על שפות ואת אומרת כמו בשיר, אחרי פגישה עם ויר הקרוסל המהיר, מאחלים לך הצלחה, אושר והרבה ברכה, שתזכו לרוב שמחה. אין לנו עוד מה לומר, בגלל שהשיר הזה נגמר. אוהבים אותך הצוות.